חברים, ביום בסרטון, אני כאן עם אמא שלי, והיום אנחנו הולכים לשחק במקומות אחרים בעולם, בכל מיני מקומות, והיום אנחנו מתחילים עם השעות על ברזיל. אז כן חברים, יאגי פה רצח. כן, יאגי פה בטירוף. אני על 250 פינג, כן, אתם לא רואים את זה, אבל כן, אני על 250 פינג. אחרי זה נשחק על אירופה. ואחרי זה נשחק על אירופה פעם הבאה, על השעות שאנחנו רגילים. ואחרי זה על אוסטריה, אם יש. אוסטרליה. אוסטרליה. יאללה, בואו נלחץ כאן. אף פעם לא לקחתי שם, אני אקח את האמת. נלחץ שם בפעם הבאה. אני אבוא לך עוד מעט, אוקיי? מה? לא תור לי. נו, בחיות. מה, יש כאן ריב? אני תכף אבוא אליך. למה אתה עושה את זה? כי יהיה לך נשקים, ואני... לא, אני אביא לך נשקים, לא לדאוג. כמה אחד? אולי. כאילו, אם היה לי רק 2. אוי ויי, אחי, אתה לא מבין איך נראה בי קשה. הוא למטה, אוי לי. איפה אתה? עופר, מה אתה רוצה? אני אביא לך את הרוח רפאים. לא יודע איך לקרוא לזה, בסתרת הלב. אני בא. מת. אוקיי. מת. תמות. יש כאן תיבה כחולה. תיבה כחולה, תיבה כחולה. סתם. תיבה כחולה. אני צחקתי. כך. יש פה בן אדם, אידיוט. כך. חכה. הנה. שמתי לך את זה שם. כן חברים, אז היום בסרטון, כמו שאמרתי לכם, אז חברים, יאללה, בואו נמשיך את המשחק כרגיל, כאילו לא קרה כלום, ואשכרה הופך יותר כלים ממני. מה, אתה פשוט נתת לי נשק. מן הסתם, כשמישהו ירה עלינו, מרוב כמה שאתה גאון, כן, עשיתי את זה בכוונה. ואחד הרגתי בהתחלה שלא היה לו נשק, למה כי הוא גרוע שלי? מה, בקרב קציבות? לא. אוי ואבוי, ראיתם כמה זמן לקח לצ'אט להיפתח לי? זה אחד מהדברים שזה אומר זה ממש להגיד. יש כאן בן אדם. זוז. הנה הוא שם. פחדן שפותח. אוקיי, הוא חושב שאנחנו... הוא חושב שאנחנו מפסים. אוי ואי. ואיזה גרוע יש לי פה. אני אפילו יראה עליו עם שוטגן מכאן ואני אהרוג אותו. שתנים טוב, יאללה, לפרוץ. אני אפילו מפנש את חבר שלו. מול חבר שלו, כן? ותבינו איזה גרועים. יש. ועוד אחי, כולם פה גרועים. פשוט אוי ואבוי, איזה גרוע יש לי כאן. זה לא אשמתנו שיש... עוד בן אדם, כאילו, אני לא מבין. אני עם הקיל הזה. איזה גנב קילים. לא, אתה לגנוב לי את הקיל. חייב להיות לפחות לגבי משהו. לא לקחת לי את הדבר הריר הזה. יש לי את הסקייטבורד.
עוד רגע אנחנו אפילו מגיעים ל-A. כן, אנחנו כבר ב-B. אוי ויי, אני ניסיתי לעשות במקום אחד וזה עשה לי בשתי מקומות אחרים. אוי ואבוי לי, יואו. כן, זה לקי בטירוף, חבר'ה, אז לא לצחוק עלינו אם יש לנו עם גרוע, כי באמת יש לנו עם גרוע כאן. בעיקר בהשארת אוויר, למרות שבכללי יש לנו עם גרוע. כפיר, מי שומר שילדים? אתה? שאול, אז למה יש לך שתי בגים? לא, כי יצא לי מהצ'ף. במה אני אחליף את זה? טוב, יאללה, נחליף בזה. עופר, בוא לאי. חכה, אני אסתדר לי תמות. יאללה. איפה הוא? אוקיי. בוא נראה אם זה מוביל אותי למקום נחמד, כברותי. לא, זה אפילו מביא אותי יותר רחוק. באמת זה לא יודע לי להיכנס, איזה כיף. אני חושב שאני ראיתי בקודי את הדרך, אבל אני לא מצליח. זה מביא אותי לאנשהו? לא. רק מעצבן שכמותך. וואי, זה כלום. יש לך משהו? לא. איך אתה כבר פה? טוב, אני אגיע קודם. לא, אין לך את הסקייטבורד? יש לי. היריות. יהיו שם יריות, לא יודע. יכול להיות וגם עכשיו יריות. כן, גם אני שמעתי. בוא ליריות. לא, אני הולך ליריות. בדרך הארוכה. זה הייתה אתה? כן, טוב. אחי, איפה יש אנשים? לא יודע, סתם רצו להטריל אותנו. בוא נחזור בקולית. בוא נלך להראות את הבוסית. אוקיי, אני לא רואה אותה. אני אסמן את הבוסית. תסמן את המדליה. וואי, אני לא יכול לסמן ככה, אלוהים. סימנתי נראה לי קצת יותר טוב. כן, בגלל שאני לא יכול לסמן. עופר. שעה. כן. אוקיי, עכשיו באמת יש שם נריות. בוא נלך לשמה שמה ואז נחזור לאי, כי כולם פה פחדנים להרוג את הבוסית שם. הנה בן אדם. איפה? רגע. שיט, הייתי בטוח זה בן אדם. אוקיי, כן, זה בן אדם. אוי ויי. אני לא יכול לבנות ככה, עופר. עופר לא תברח. לא. אבל אתה אומר לי תמיד בדקה ה-90. מה אתה רוצה? טוב, יאללה. רגע, כן, מחליפים שרת. יאללה, מחליפים. יאללה, חבר'ה. בואו נחליף, לאן אתה רוצה? בואו נחליף אפילו לשרת יותר להגיד, מה אתם אומרים? לא. חי בסרט. אפילו יותר להגיד? לא. אולי אחרי זה. נעשה היום שתי מדינות, אוקיי? 3. 2. 1 אירופה ועוד 1. לא. אירופה. עושים אירופה. מה זה? מה זה הדבר הזה? אין קונטרול. מה זה הדבר הזה? תעביר למדינה הזאת. אתה לא שם רדי? רגע, לא צריך. נו. תחליף למדינה הזאת.
יש פה הרבה להגים. זה לא מראה לי כלום עליה. אין להגים! אין להגים, סוף סוף. הם לא מבינים איזה קשה זה היה. לא, אבל בוא נראה קרילות. לא ולא. למה? יש פה אחלה כמות אנשים. יש פה יותר מבטל רויה. מה אכפת לי, שימו איתי. איזה ילד, קקי. יאללה, אתם מבינים עם מי אני מתמודד. כל דבר. מה זה, אחי? גם עכשיו יש לי פה מלא להגים. מה זה הלהגים האלה?